עיקרון ההומאוסטזיס, הגוף מאזן את עצמו, והדוגמה זה הזעה. הטמפרטורה בחוץ נהיית חמה מדי, אז הגוף משחרר נוזל שנקרא זעה, קררת האור. עמים זה מראה מה הגוף עושה כשחם בחוץ, וזה קצת מצחיק, כי יש לזה ריח רע וזה לא כזה נעים, אבל בסופו של דבר ככה הגוף מאזן את עצמו.